טוב, שם השם נעשה ונצליח. היום אנחנו לומדים דיני אתרוג. השבוע, שבוע הבא לא, עוד שבועיים נמשיך את ה... זה שתי שיעורים בדיני אתרוג. זה מאוד מורכב, מורה ורבותיי. כמו שאתרוג צריך שיהיה בלתי מורכב, כך גם דיני אתרוג הם מאוד מאוד מורכבים. וכרגיל, כשאדם הולך קונה אתרוג, הוא מסתכל כמות שהוא, רק אם האתרוג הזה יפה או לא יפה, זה מה שהוא יודע באתרוג. יותר מזה, לא יודע כלום, לא יודע כלום. הוא מסתכל, נו, רואה טוב, נו, מה יש באתרוג, הוא טוב או לא טוב, זה מה ש... אבל אדם צריך לדעת את ההלכות ודיני אתרוג. יש לנו בסימן תרמח, תפרש ממחת, זה ככה, זה מי שיודע דיני אתרוג, מה הוא נקרא? תרמח. 22 סעיפים במרן. היום אני רוצה לדבר על הקו האדום. כמו שלהבדיל, יש בכנרת, נכון? בכנרת יש קו אדום. מה אומר לך? אם זה עובר את הקו האדום, וואי, ברמינן, המים, זה נהיה השלום שונא ישראל, זה עכשיו מתברך שם בחיזבאללה, בלבנון יהיה להם רעב, נכון? זה קו, גם פה, יש קו אדום. יש כמה קווים אדומים באתרוג. ממש כמה קווים אדומים באתרוג. היום אני רוצה לדבר בהרחבה. מה, מה? גם בקורונה יש את הקווים אדומים. כן, אני עכשיו נמצא באתרוג אבל, נכון? אתה צודק, אבל אני נמצא עכשיו באתרוג, אני לא נמצא בקורונה. בקורונה כבודו צודק, בקורונה כבודו צודק, אני לא נמצא בקורונה. אני נמצא עכשיו באתרוג עצמו. באתרוג עצמו יש כמה קווים אדומים שאנחנו לא עוברים אותם, ממש לא עוברים אותם. אחד הקו האדום העיקרי הוא אתרוג בלתי מורכב. יש אתרוג מורכב ויש אתרוג בלתי מורכב. אני רוצה היום לפתח את זה בלי נדר, בעזר השם יתברך, להביא שבעה טעמים מדוע אתרוג בלתי מורכב, למה אתרוג מורכב הוא פסול. שבע סימנים אנחנו נלמד היום, איך יודעים זה מורכב, איך זה בלתי מורכב. ועם הסימנים הללו היום נתפסים, סימנים הללו אם הם נתפסים או לא נתפסים היום. כיוון שכבר לפני 100 שנה כתבו האחרונים שהסימנים הללו כבר עלו עליהם וידעו לעשות אותם. ואז אם אתרוג תימני, אם מורכב או בלתי מורכב. כל ה... אז אני מדבר היום רוצה לפתח כי זה פשוט קו אדום. מדוע? כשאני בכמה בבתי כנסיות אמרו לי כמה צדיקים, מה לנו, מה נפקמינה? אני רואה אתרוג יפה, אני קונה אותו. אתה שמת לב מורכב או לא מורכב? לא, אמר לי, זה פעם ראשונה אני שומע את זה. אף פעם לא שמתי לב ולא ידעתי שיש לזה כל כך דגש. אז אמרנו שיש פלוס אחד יש בקופסאות. פלוס אחד באתרוג שאדם קונה בקופסאות. מהו הפלוס הזה? הפלוס הזה הוא שאדם קונה אתרוג בלתי מורכב, שיש לו הכשר. זהו. זה הפלוס היחיד שיש בקופסאות, ואני בלי נדר, השם מזכה אותנו, בלי נדר נסביר את כל זה בעזרה להתברך, לאט לאט, בסוף השם וישועתו בזמן שיש ברשותנו. כתוב בתורה, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות אמרים וענף עץ אבות. אז לפני שבועיים למדנו על הלולב, שבוע שעבר למדנו על ההדס. מי אמר לנו שפרי עץ הדר הכוונה היא זה אתרוג? אולי פרי עץ הדר הכוונה היא זה תפוז? אולי מנגו? קלמנטינה? אולי תפוזינה? מי אמר לך שדווקא, אולי גויאבה? מי אמר לך שדווקא אתרוג? יש כמה טעמים בגמרא במסכת סוכה בדף למדי עמוד א', כמה טעמים יש לנו למקור של לקיחת אתרוג. הגמרא מביאה שיטת ראשונה, רבי מאיר. רבי מאיר אומר, מה זה פרי עץ אדר? עץ שטעם עצו ופריו שווה. עצו ופריו ושווה, אומרת הגמרא זה אתרוג. שאת הגמרא תגיד אולי כאן פלפלין. פלפלין זה גם עץ טעם שעצו ופריו שווה. אומרת הגמרא זה נכון, אבל פלפלין זה קטן. אם אני אבוא עם דבר קטן לבית הכנסת, זה לא ניכר. אז מה אני אקח? אני אקח 3-4 פלפלים. אבל התורה אמרה פרי עץ הדר, פרי אחד.
ולא כמה. לכן פלפלי, נכון שאתה מצוא פריו שווה, אנחנו לא לוקחים. אומרת הגמרא, מה אנחנו לוקחים? לוקחים בדווקא רק את האתרוג. זה מקור אחד. מקור שני, רבי אומר, מי אמר שפרי עץ הדר זה אתרוג? רבי אומר זה ככה, אל תקרי הדר אלא הדיר, פירושו של דבר. אומרת הגמרא, בעץ האתרוג כולם נמצאים. מי זה גולם? גם גדולים, גם קטנים, גם ישנים וגם חדשים, פירושו של דבר. אתה יכול להסתכל בעץ האתרוג ולראות שבעץ האתרוג יש לך את, בעץ אתרוגים של שנה שעברה. עדיין הם עובדים. המבוגרים, האתרוגים המבוגרים עדיין עומדים, והאתרוגים הקטנים עדיין החדשים עומדים על העץ. אז זאת אומרת, האתרוגים הללו הם לא עונתיים. שאר הפירות הם עונתיים, פירוש הדבר. תפוזים, תיקח דוגמה, מישמיש, יש אותו רק בקיץ, אין אותו בחורף. שסק, יש אותו בקיץ, אין אותו בחורף. הפרסמון, יש אותו בחורף, אין אותו בקיץ. תוצדה, אין עכשיו תות שדה בשוק. מדוע אין תות שדה עכשיו בשוק? עוד פעם, כי יש אותו בחורף, אין אותו בקיץ. האתרוג הוא הדר. מה זה דר? הוא נמצא כל השנה על העץ, בין בחורף, בין בקיץ. לכן התורה אמרה, פרי עץ הדר. מה זה פרי עץ הדר? הדר מאילנו משנה לשנה. קושי דר מאילנו משנה לשנה, זה אתרוג. זה פירוש שני. פירוש תשעי, בן עזאי אומר, מניין אנחנו לומדים שפרי עץ הדר זה אתרוג? בן עזאי אומר, אנחנו לומדים את זה, אל תקרא הדר, אלא הדור. מה זה הדור? בלשון יוון, אומרת הגמרא, קוראים למים הדור. זאת אומרת, אדם שצריך, זה דבר שצריך הרבה הרבה מים. כל דבר שצריך הרבה הרבה מים, זה נקרא הדור. זהו נקרא הדור. לכן, ממילא, אומרת הגמרא, איזהו פרי שהוא גדיר, הוא זקוק להשקיית תדיר, ואומר, זה האתרוג. האתרוג צריך הרבה הרבה להשקות אותו. לא, אי אפשר להשקות אותו רק פעם אחת. הוא תמיד צריך הרבה הרבה מים. לכן אומרת הגמרא, איזהו שזקוק להשקיית תדיר, ואומר, זה אתרוג. אלה הם שלוש מקורות בגמרא. יש עוד כמה מקורות שהגמרא מביאה, אבל זה הגמרא אומרת, פרי עץ הדר, אל תקרא הדר, אלא הדר מאילנו משנה לשנה, זה אתרוג. שיבולי הלקט כותב, מאיפה אנחנו יודעים שפרי עץ הדר זה אתרוג? הלכה למשה מסיני. כך קיבלו לנו רבותינו הלכה למשה מסיני. ראיתי ערוך השולחן. ערוך השולחן כותב, למה התורה אמרה פרי עץ הדר? למה התורה לא אמרה אתרוג? לא, תגיד ישר אתרוג. למה אתה עושה כאלה סיבובים? לומר לך שכל ההלכות אי אפשר ללמוד מהתורה. אתה חייב ללמוד את רבותינו. כשהסדן לוקח את האתרוג, הוא מקיים מצווה. מה הוא מקיים מצווה? שהוא שומע בכל רבותינו. שהוא לא עושה על דעת עצמו. מעצמו אי אפשר כלום. כל מה שיש זה הכל על דעת רבותינו, דעת רבותינו. לכן התורה אמרה פרי עץ הדר. פרי עץ הדר, לומר לך שכל ההלכות, מאיפה לומדים אותם? לומדים אותם דווקא רק רבותינו לימדו אותנו. אז זה נפלא. לפי ערוך השולחן, אדם מקיים באתרוג מצוות לשמוע בכל חכמים. זה דבר יפה שכותב ערוך השולחן. עכשיו, מוריי ורבותיי, לפי זה, נלמד, מוריי ורבותיי, על אתרוג מורכב ואתרוג בלתי מורכב. מה זה אתרוג מורכב? אתרוג מורכב, הכוונה היא כזאת, האתרוג הזה, הרכיבו אותו עם יחור. מה זה יחור? עם ענף של לימונים, או ענף של תפוזים. למה? כדי לעשות את האתרוג יותר יפה. אני נברתי קצת, חיפשתי. למה, מה המטרה שלהם לעשות האתרוג יפה? אז יצא לי כלל כזה, ככה ראיתי, שהסיבה להרכבת האתרוג, כי עושים האתרוג מוצרי קוסמטיקה. עושים מזה סבונים, עושים מזה מוצרי קוסמטיקה. לכן מרכיבים את האתרוג כדי שזה יהיה יותר. אני לא יודע אם זה מארץ ישראל או בחוץ על הארץ, אבל סיבת הרכבת האתרוג היא אחת. סיבת הרכבת האתרוג היא כדי שהמוצרי הקוסמטיקה שנעשים מהאתרוג יהיו בהם יותר, יהיו יותר מעולים. אז מדוע התורה, מדוע רבותינו אמרו שכל מי שלוקח אתרוג מורכב,
כל שבעת הימים ברכתו ברכה לבטלה. לאו דווקא רק ביום הראשון, אלא מה? כל שבעת הימים הברכה של האתרוג, האתרוג מורכב היא ברכה לבטלה. שבעת הימים. סיבה אחת, כותב הלבוש, למה אנחנו לא לוקחים אתרוג מורכב? כותב לבוש, נעבדה בו עבירה. מה פירוש הדבר נעבדה בו עבירה? נעשה בזה איסור. הרי התורה אמרה, אסור לעשות כלאיים. למה זרעת כלאיים? לקחת אתרוג עם תפוזים. התורה אמרה שאסור לעשות כלאיים. מדוע לקחת... רגע, עובד היקר. מה? אתרוג תימני ואתרוג אחר. ומרוקאי. לא, זה שילוב קטלני. מבחינת האתרוג זה יצא מוזר. מסתבר שכן, זה אותו אחד. מי במינו? מי במינו, כן, חזק וברוך, יפה. אבל, מורבי רבותי היקרים, אם אתה לוקח, אבל רגע, מכילה, האתרוג תימני הוא לא מוכרח שהוא לא מורכב. רוב האתרוגים התימנים היום הם מורכבים. עוד רגע נדבר על זה. אז זה לא מוכרח מה שקודם. אז כותב הלבוש סיבה אחת, כיוון שנעבדה בו עבירה. אז כיוון שנעבדה בו עבירה, איננו יכולים לקחת את האתרוג הזה ולברך עליו. זה נעשה בו איסור. מה אתה רוצה לברך על אתרוג שנעשה בו איסור? כך כותב הלבוש. לכאורה, אבל כל דבר, מה, אז תפוזינה, למה אתה אוכל תפוזינה? נעשתה בו עבירה. אז הלבוש כותב, וכיוון שנעבדה בו עבירה, אף על גב זה מותר באכילה, אם איס לגבוה. דומיה דה בהמת כליים, דאף על גב שמותר באכילה, אסורה לקורבן, מטעם דה נאבד בעבירה, אם איסה לגבוה. אבל כמה שנאבדה בעבירה, זה נהיה מאוס לגבוה. אותו דבר האתרוג, אתרוג, מה אתה רוצה לעשות איתו? למי לקחת אותו? לא בשבילי, אני לא אקח את האתרוג הזה בשבילי. כל האתרוג למה הוא בא? בשביל גבוה, נכון? אז כמה שזה אם איס לגבוה, לכן ממנה לא שייך לברך עליו. זוהי סיבה אחת שאנחנו לא מברכים על האתרוג המורכב. סיבה שנייה, ותאמת, מורה ורבותיי, מי שיצא חוצץ, כנגד האתרוגים המורכבים ויצא בבעיה הזאת, זה שוט הרמה. הרמה זה רבי משה איסרליש, לכן האשכנזים. הוא כתב על כל זה על האתרוג המורכב. ותראו, הוא נשאל בסימן קופי זין, בשוט הרמה, לגבי אתרוג מורכב. והוא אומר שלא יוצאים בו ידי חובה. למה? כיוון שהתורה אמרה אתרוג. פרי עץ הדר, אתרוג. התורה אמרה, לא אמרה מין אחר. ברגע שאתה מביא איתו, ברגע שאתה מביא איתו מין אחר, זה לא מה שהתורה התכוונה. אם זה לא מה שהתורה התכוונה, לא יוצאים בו, לא יוצאים בו ידי חובה. כך כותב שוט הרמה. כי התורה אמרה דווקא רק אתרוג. אבל דבר אחר, אבל דבר אחר, לא, התורה לא התכוונה על זה. עכשיו הוא מביא מעשה, הוא מביא כמה מעשים על האתרוג שלקחו אתרוג מורכב. הוא מביא מעשה אחד שקרה פעם אחת מקרה בפדאווה, שלא היה לכל הקהל כי עם אתרוג אחד. וכאשר שלחו אותו מהקהל האשכנזים לקהל הלועזים, פגעו השטונצץ באיש המביא אותו וגזלו ממנו. ופדעו מהם בדמים יקרים. כך הוא אומר, היה בעיר אחד שלקחו, היה להם קוקה, היה אתרוג אחד בלתי מורכב. ורוב האתרוגים היו מורכבים. בא איזה אחד, גנב את האתרוג המורכב, ושם את האתרוג הבלתי מורכב, ושם את זה אצלו. מה עשו פני אותה העיר? פדו את האתרוג בלתי מורכב בדמים יקרים. למה בדמים? למה? כיוון שאמרו שבמה יוצאים ידי חובה? יוצאים ידי חובה דווקא רק באתרוג בלתי מורכב. באתרוג מורכב לא יוצאים ידי חובה בכלל. ישות שבות יעקב. שבות שבית יעקב, הוא הביא מעשה גם על הספטי כהן. היה עיר אחד שקראו, היה עיר אחד בפראג. היה שהביאו אתרוגים מורכבים. עכשיו, והמורה צדק שם, מור חמיס הצל, כך הוא כותב, מור חמיס הצל, הגאון רבי שלמה קלוגר, זכר צדיק לברכה, כתב שלא יוצאים ידי חובה באתרוגים המורכבים. היה גבאי אחד בבית הכנסת שם, שהוא רצה להראות לרב, קודם כל הגבאי ואחר כך הרב. זה גבאי עם הארץ, דאורייתא ודרבנן, שיבוא ויגיד, קודם כל הגבאי ואחר כך הרב. הרב לא קובע כלום, מי שקובע זה הגבאי, זה עם הארץ, זה בר מינן, גבאי כזה אין לו מכינה, שמשמור ויצין. מי אתה עם הארץ? אתה תגיד לרב מה לעשות?
הבל הבלים, שמרחם עלינו היום. זה נהיה טרנד היום. זה מה טרנד נהיה היום? שקודם כל הגבאי ואחר כך הרב. אהו, נהיה טרנד. עכשיו, מורה ורבותי היקרים, בא הגבאי ואומר לרב, אני אחליט שיוצאים פה באתרוג מורכב. מה עשו? הלכו לרב שפתי כהן, נו, הלכו לרב שפתי כהן. ושהלכו לרב שפתי כהן, אמרו לו, יוצאים באתרוג הזה המורכב או לא? או זה מפריע הרב. יוצאים באתרוג המורכב או לא יוצאים באתרוג המורכב? השפתי כהן אמר להם בדיעבד שיוצאים ידי חובה. באו לרב שלמה קוגר ואמרו לו, הנה, יש פה איזה אברך שאמר שיוצאים ידי חובה באתרוג המורכב. משמיים לא רצו לבייש את רב שלמה קלוגר הזה. החזן ביום טוב ראשון של חג ברך, ברוך אתה השם כן מלך העולם על נטילת לולב, ברך שהחיינו, בא ליטול את הלולב, הלולב נפל על האתרוג, סליחה, האתרוג נפל על הרצפה ונשבר החותם שלו. מה זה החותם? סליחה, העוקץ, העוקץ נשבר, מחילה, העוקץ, מה זה העוקץ? איפה שמחובר לעץ, זה העוקץ, ואז נשבר ונהיה חסר באתרוג, והאתרוג הזה נפסל. ואז אמרו שכל זה זה משמיים. מה זה כל זה משמיים? כל זה משמיים שלא רצו לצייר את המרת דעתרה. השפתי כהן ראה את זה, הבין שהוא טעה. הבין שהוא טעה שהוא יצא נגד המרת דעתרה במקום שאסור לו לצאת. הוא קיבל על עצמו תעניות וסיגופים. עד לפני פטירתו כתב לבן שלו בצוואה, כך כתוב, שכתב בן של הצוואה, שלא נתחרט רזו קודם מותו, ציווה לבנו בכתב יד שיבקש מחילה מאת רב שלמה קלוגר, אמרו חמי ז"ל, אשר שגג בדבר זו נגדו, ובנו הראה כתב יד זה למורנו זקני הגאון זצ"ל, ותהי מנחקתו כבוד. אומר, הוא הצטער, על מה הוא הצטער? כמה שהוא צייר את המרת דעתרה. וכל זה למה? כי הוא בדיעבד רצה להתיר את האתרוג של המורכב. אבל מה ההלכה? אתרוג מורכב, אפילו בדיעבד, לא יוצאים בו ידי חובה. לכן, כמו שאנחנו טוענים, כמו שאנחנו אומרים עכשיו, כמו שכותב בשו"ת הרמ"א, אתרוג המורכב, מדוע לא יוצאים בו ידי חובה? כי מה התורה אמרה? פרי עץ הדר, הדר דווקא, ולא עץ אתרוג ולא מורכב. שו"ת מהר"ם אלשיך, הוא מביא עוד סיבה. למה לא יוצאים באתרוג המורכב? אומר, יש גמרא במסכת סוטה, ואת הפירוש של השו"ת מהר"ם אלשיך, ראיתי מורן הראשון לציון, באלקוט יוסף, ביאר את הראיה. אז אני מסביר לפי מה שהרב ביאר שמה. בדף מ"ג עמוד ב', הברייתא שמה אומרת ככה, אם אדם לקח ענף של נטיעה חדשה, פירושו דבר, עץ אורלה, הוא לקח ענף של עץ אורלה, אז זה צעיר, נכון? ענף של עץ אורלה זה צעיר. כמה זמן הוא גדל? שנתיים, הוא צעיר. הוא נטע אותו בעץ זקן. עזר, מה זה זקן? שעבר עליו יותר משלוש שנים, ארבע שנים, חמש שנים. עכשיו, את הענף נטע בעץ זקן. והענף הזה עכשיו, שהתחבר עם העץ הזקן, הוציא פירות. הפירות האלו מותרים באכילה? מה? הגמרא אומרת שמותר. שהוא חנה בתוך זקנה, כבר קלו שנות, כאן שאלה עליה, הגמרא אומרת, בטלה להשם, בטלה השם, אורלה. למה? כיוון אחד התחבר בשני, בטלה השם אורלה. ממילא, רגע, מחילה, ממילא, אומר, למד המהר"ם אלשיך, הוא עצנו בדיוק אותו דבר. ברגע שאתה לוקח את העץ הלימון ומרכיב אותו בתוך העץ האתרוג, כביכול, האתרוג, מה הוא נקרא? העץ הזקן. הלימון, מה הוא נקרא? הילד. מה אתה אומר? בטלה, זה מתבטל. אז מתבטל ממנה שמה, בטל מעליו שמה אתרוג. לכן ממילא, מורה ורבותי היקרים, כותב שו"ת מהר"ם אלשיך, אתרוג המורכב, הרי הוא פסול. הרב היעבץ, בספרו מור וקציעה, הוא גם כותב שאתרוג מורכב הוא פסול. מאיפה הוא מביא ראיה? הוא מביא ראיה אחרת. הוא אומר, כתוב, יש אתרוג כושי. אתרוג כושי, נכון? אתרוג כושי, אתרוג מעלי בשבת. בשבת אמרתי את זה בבית הכנסת אוהל אבות בפסגת זאב. אמרתי, אתרוג כושי, אז תיקח ביד. ובטעות ישב איזה אדם צדיק, אתיופי כזה. ואז איזה, כמה אדם צריך להיזהר מהמנות הרבים, שלא יצא דבר תקלה על ידו, אתה רואה? צריך הרבה להיזהר, הרבה להיזהר. אתה יודע מה, אתה יכול להגיע לבית הכנסת, ללכת ברגל, למסור שיעור תורה, אבל אתה חוזר הביתה מוצאי שבת, ומה נאמר עלינו בר מינן, אין לו חלק לעולם הבא, הם בלתי חברו ברבים. השם ישמור ויציל את זה. מי אמר שלא בכוונה, בין אדם לחברו, מי אמר שלא נתפסים? לא בכוונה,
מי אמר? רבנו היקר, מי אמר? תראה, אנחנו דנים באתרוג, מה, באדם לחברו זה יותר קשה. אני ראיתי ספר, שולחן ארוך, רבנו היקר, ראיתי ספר, שולחן ארוך בין אדם לחברו. למה זה שולחן ארוך? שולחן ארוך. למה הפשט? שולחן ארוך בין אדם לחברו. עם משנה ברורה ושער הציון. ככה ממש. מקורות ופתנאים, זה בן אדם לחברו, זה אש. למה סיפרתי את זה? כי על מה אני צריך לעשות תשובה? למה? כי לפעמים אדם חושב שמגיע לבית הכנסת, ואז אין יצר הרע. איפה יצר הרע מתחיל? גם בבית הכנסת. אבל איך היצר הרע בבית הכנסת? מה? איך יצר הרע בבית הכנסת? יצר הרע בבית הכנסת במקום חליפה. בחוץ יצר הרע מה הוא? הוא אייפון, הוא כדורגל, הוא ביתר, הוא כל משתות במיץ עגבניות. בבית הכנסת, איך היצר הרע? הוא לא כדורגל ולא פלאפון ולא כלום. עם כובע חליפה, בדוגמת רב. זה עוד יצר. גם כפתורים. עזק בימת רב, מניין, גם כפתורים. שם ירחם עלינו. אז עכשיו, אמורו קציעה כותב, נכון, אתרוג הקושי הוא פסול. אין היום אתרוג קושי. אבל למה אתרוג קושי הוא פסול? כי זה לא הדרך. הדרך מה צריך להיות? או צהוב או ירוק. מישהו יניר אמר לי אתמול בשיעור, איך הופכים את האתרוג לצהוב? אם אתה שם ארגז תפוחים, ומעליו אתה שם ארגז אתרוגים, ומעליו אתה שם ארגז תפוחים, האתרוגים נהפכים להיות צהובים. ככה הוא אומר. לא לשים אותם ביניהם, הם ארגז על גבי ארגז. טוב, זה מכילה, מה זה קשור לזה? עכשיו, אז למה אתרוג קושי פסול? כי זה לא הדרך. אתרוג, איזה הוא צריך להיות? או ירוק או צהוב. אומר הגאון היעבץ, גם האתרוג המורכב. אתרוג המורכב זה לא הדרך של אתרוג. הדרך של אתרוג, מה הוא צריך להיות? אתרוג שלם. חלק אחד ממנו זה לא שלם, לכן בחיי גוונה, האתרוג הזה הרי הוא פסול. כך כותב היעבץ. התז. בסימן תף רש ממתת, בסעיף קטן ג' התז מביא עוד סיבה מדוע האתרוג המורכב הוא פסול. כותב התז כיוון שאם יש חלק מהלימון בתוך האתרוג, נהפך להיות האתרוג לחסר. מה פירוש חסר? אתה צריך שיהיה 100% אתרוג. ברגע שאין לך 100% אתרוג, יש לך אתרוג מעורב בו תפוז או לימון, מה זה עושה? זה מחסיר מהאתרוג. ואתרוג חסר, הרי הוא פסול. שוט חלקת יואב כותב עוד סיבה. למה אנחנו אומרים שאתרוג מורכב פסול? כותב שוט חלקת יואב, כיוון שזה עובר עד בל תוסיף. התורה אמרה לקחת אתרוג, מראה שאתה מוסיף עוד מין אחר של פרי, אז זה בל תוסיף, במקום 4 מינים, כמה יש לך פה עכשיו? 5 מינים, זה עובר על בל תוסיף. לכן אלה הם כל הסיבות, יש עוד כמה סיבות להאריך בזה, אבל אלה הם הסיבות העיקריות. מדוע אתרוג מורכב, הרי הוא פסול. איך אנחנו יודעים, איך הסימנים, לדעת אם האתרוג מורכב או האתרוג בלתי מורכב? מצינו 7 סימנים. אם האתרוג מורכב, האתרוג בלתי מורכב. הראש והראשון שכתב לנו מאיך נדע אם אתרוג מורכב או בלתי מורכב, זה הרמה. בשוט הרמה. הוא כתב לנו את הסימנים. למה אני אומר את זה, מוריי ורבותיי, שוט הרמה? כי אנשים שואלים, וברוך השם, בשיעורים שצאנו בהלכות, זה תלמידי חכמים, זה לא בעלי בתים, מותר, אסור, בעלי בתים, נודעים, הצדיקים, נודעים על רמה, נכון הרב בנימין? איך נודעים? נודעים, לא נודעים ככה שטוח, שטחי. אם תלמד שטחי, מה יהיה בסוף? המלמד לא יבין כלום? המלמד לא יבין כלום? סתם, אבל ברגע שהמלמד מכין בית יוסף, שולחן ערוך, השיעור שלו הוא אחר. מי שלמד הלכה, הוא חייב ללמוד קודם כל בית יוסף, ברבים. חייב לי קודם כל ללמוד בית יוסף שולחן ארוך. בלי זה, אם ילמד ברבים ככה יבש, הוא יטעה וגם יטעה. זה פשוט, בדוק הוא מושא. עכשיו, מורי ורבותיי היקרים, למה אני אומר רשות הרמה? כי אנשים שואלים, הרב מרן השולחן ארוך כתב באתרוג מורכב? זמן תפרש ממחת, אמרנו תרמח, 22 סעיפים במרן, שוט הרמה. ואחרונים, בשוטים, דנו בזה. אבל השולחן ערוך עצמו לא כתב. אז מה תגיד? מרן לא סובר את זה? לא, חס ושלום. זה דין בסיסי. זה דין בסיסי שכולי עלמא סוברים אותו. כמו שאמרתי, זה הקו האדום הראשון. עכשיו,
איך אני יודע אם האתרוג מורכב או בלתי מורכב? אמרנו שבעה סימנים. הרמה, פשוט הרמה, הביא שלוש סימנים. אני רוצה לקרוא את לשונו. ואני כותב למעלת כתר, כך הוא כותב. ג' סימנים, אשר תוכל להכיר בהם המורכבים הגדלים בארצנו. הסימן האחד הוא כי המורכבים הם חלקים, ולאתרוגים בליטות קטנות בכל גופם וגובה להם, פירושו של דבר. אתרוג מורכב הוא חלק. מה זה חלק? כמו פה, המיקרופון הזה פה, אתם רואים כמו פה. חלק. חלק, חלק. אתרוג שהוא בלתי מורכב, הוא מחוספס. כמו פה. זה מה? עוד רגע. זה. כן, בכבוד הרב הזה. עוד רגע אני אגיד, עוד רגע, שנייה, לאט לאט, בסדר, מכינה, עוד רגע. זה סימן אחד. סימן שני, כותב הרמה, איך אני יודע אם האתרוג מורכב או האתרוג בלתי מורכב? כי המורכבים, העוקץ בולט, והעוקץ שוקע. מה זה עוקץ? שימו לפה מורה ורבותיי, אם מחובר לעץ, זה נקרא עוקץ. ראיתם? כבודו הציבור ראה. מה שמחובר לעץ, מה זה נקרא? זה נקרא עוקץ. עכשיו... אם זה בפנים, זה אתרוג בלתי מורכב. אם זה בחוץ, ויפה, זה אתרוג מורכב. סימן שלישי. רגע, סימן שלישי. כותב הרמה. אם תחתוך את האתרוג לשתיים. תחתוך את האתרוג לשתיים, עכשיו בשנים יש הרבה, יש מוהל ויש לבן. אם תראה הרבה מוהל, מה זה מוהל? גרעינים. ומעט לבן זה אתרוג מורכב. אם תראה הרבה לבן ומעט גרעינים, זה נקרא אתרוג בלתי מורכב. לכן מורה ורבותיי, יש הרבה צדיקים, מה עושים? שהם באים לקנות את האתרוג אצלהם, תראה, הם לוקחים אתרוג אחד, חותכים אותו לשתיים, ושמים לך על הבסטה. בשביל מה חותכים את האתרוג? ממי הם למדו את זה? ממי הם למדו לחתוך את האתרוג? מי נתן להם את העצה הזאת? מי נתן את העצה הזאת לחתוך את האתרוג? ממי? לא, אהובי היקר, השם ישמור אותך, השם יברך אותך. צריך אותך ועד שם, חובתך וקרוב. שוט זרע האמת, מרן אחידה. הוא קטן, נקרא, אתה שומע את מרן אחידה. תראה איזה יופי, השם יברך אותך. הנה. ואף על פי שהסימן שנמצא בתוך האתרוג אי אפשר לבודקו, כך כותב שוט זרע האמת של מרן אחידה, כי צריך לחותכו, ועל ידי זה נעשה פסול משום חסר. הוא אומר, תחתוך אתרוג אחד, שיהיה פסול משום חסר, אבל כולם ידעו אם האתרוג הזה הוא מורכב או בלתי מורכב. אז אתה רואה המוכר, הוא ירא שמיים, הוא נמד מרן אחידה. אני אומר את זה במרכאות. זה במרכאות, אני אומר את זה. למה אני אומר? בכלל, למה אני אומר? כי בעוונותינו הרבים, פה כולם צדיקים. יושבים ולומדים את ההלכות ומינים, ועוד נפתח עוד יותר, איך מסתכלים על האתרוג בפנים, כל הדברים צריך ללמוד את זה. יש כאלה מזמינים אתרוג, יאללה, השתבח שמו, כותב לך המוכר, זהו, סט ארבע מינים, א', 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 ואני מוסיף עוד א', כן? ככל שאתה מוסיף א', הכסף עולה. למה? רגע, הרבה יקר מכינה. למה הוא מוסיף א'? האלופו של עולם, הוא לא יודע כלום, מבלבל את המוח. שם ביבולי מוח הדברים האלה. זה פשוט ביבולי מוח. הוא לא מבין, וגם מה קורה, והוא עושה את כולנו מטומטמים. זה הבעיה. וכולנו נמשכים אחריו. ה-120 שקל, קניתי א', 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 ועוד א'. או באפליקציה, רגע מכינה, או באפליקציה של שופרסל. אני לא ראיתי את זה, אבל שבוע שעבר בשיעור בשבת, רב יהודה אמר לי, הרב, תראה באפליקציה, וגם פה היה לי פדיחה. זה שמוכר באפליקציה, היה אצלי בשיעור. אמר לי, מה הרב, אתה אומר שאני לא יודע? כן, ראיתי את זה אתמול בשיעור, בשמונה, מישהו הראה לי את זה. בשיעור השני, בתשע, רגע, בשיעור בתשע מישהו אמר לי שזה לא השנה, זה כל שנה מעלית את הסרט. זה סרט שהיה לפני כבר כמה שנים, שנזכרו להעלות את זה עכשיו. עכשיו כבודו וחבר. אתה אמרת שאם האתרוג הוא חלק, הוא מורכב. אבל אם קודם גם דיברת על השפיץ הזה, נכון? כן. מה
לא, לא, לא קוראים לזה קוץ. רגע, רגע, אובי היקר. לא קוראים לזה קוץ. עוקץ, שם שלומך. העוקץ הזה, אם הוא בפנים הוא בסדר. ואם הוא בחוץ... כן, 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 גם בזה. עכשיו, סימן רביעי, איך אני יודע אם האתרוג מורכב או האתרוג בלתי מורכב? אם יש בו ריח של אתרוג, הוא אתרוג מורכב. אם אין בו ריח של אתרוג, זה אתרוג בלתי... אם יש בו ריח של אתרוג, זה בלתי מורכב, סליחה. אם אין בו ריח של אתרוג, זה מורכב. סימן חמישי, באתרוגים הבלתי מורכבים אתה יכול למצוא גדול, קטן ונוני. באתרוגים המורכבים, כולי על מה עם אותו גודל. לא, אין גודל גדול, אין גודל קטן, ואין גודל... לא שמע, הרב יוריד שאני אשמע מכילה, אני לא שומע מה כבודו אומר. הרב, תוריד את זה, אני שומע מה שאתה אומר. חמוד. אה, בסדר, כן. כן. או, יפה, זה אני בא לומר עכשיו, מכילה, השם יברך אותך, השם יעיר לך. זה אני בא לומר עכשיו, בנדר, את הסימן השביעי. הסימן השביעי, איך אני יודע אם אתרוג מורכב או אתרוג בלתי מורכב? באתרוג מורכב, הגרעינים הם לרוחב. באתרוג בלתי מורכב, הגרעינים הם לאורך. אלה הם שבעה סימנים. עכשיו, מוריי ורבותיי, כבר לפני 100 שנה, או 150 שנה, דנו הפוסקים, כבר לפני 100 שנה אני אומר, בכוונה אני אומר את זה, דנו הפוסקים, האם הסימנים האלה אקטואלים או לא אקטואלים. רוב האחרונים כתבו שכל הסימנים הללו לא אקטואלים בכלל. מדוע? כיוון שמגדלי האתרוגים למדו את השיטות, ואת האתרוגים המורכבים הם עושים עם כל הסימנים של אתרוגים בלתי מורכבים. אז מה נעשה? רק נסמוך על הכשרות. ועכשיו אני אחשים, עכשיו אני אמשר את זה, אני אסמוך על הכשרות. עכשיו, רגע, רגע, כותב בשו"ת תורת חסד. חשוב, אני רוצה לקרוא לכם את הלשון שנייה אחת. שו"ת תורת חסד, הוא כותב, רק מסברה יותר נראה לעניות דעתי, שיש בלאו הכי בהמשך נתחכמו בחוכמת הנטייה והרכבה, לעשות והרכבה באומנות שיגדל הרכבה בתמונה מוגבלת לכל הפרטים, באופן שתתהפך כחומר חותם וישתנו גם סימניו. מה הוא רוצה לומר? הוא רוצה לומר, הנה אני בטוח שגם כל הסימנים הללו, כן, הפכו אותם. וכולי עלמא יודעים את הסימנים של הבלתי מורכבים לעשות מורכבים. גם ערוך השולחן כותב, ולא נתברר וכן קשה להעמיד על הסימנים הלכה למעשה. לכן, יש שבעה אתרוגים, זנים של אתרוגים, שהם מוכרים. וידועים בפנינו שהאתרוגים הללו בלתי מורכבים. שבעה זנים של אתרוגים. כשאני הולך לקנות אתרוג, אמרנו שהקו האדום, הקו האדום הראשון שבלתי מורכב. איך אני יודע שהוא מורכב או בלתי מורכב? אין לי סימנים היום. אלא מה? יש זנים מיוחדים שהאתרוגים הללו הם בלתי מורכבים. אני אתחיל, מכילה מכבודכם, בשמות של אחינו האשכנזים. למה? כי שנה שאמרה, אז דיברתי על זה פה, אמר לי צדיק אחד, יש אתרוג אשכנזי ויש אתרוג ספרדי. מכילה מכבודכם, אותו צדיק הוא בדבחת. מדוע? אין דבר כזה אתרוג אשכנזי ואתרוג ספרדי. למה? ואני אסביר את השמות. זה זנים, אני אסביר את השמות, ואז שנשמע את השמות הללו, נבין מה מסתתר מאחורי השמות הללו. אני אתחיל באתרוג ברוורמן. ברוורמן, בית, רש, וו, וו, רש, מם, נום. מחילה מכתר. בסדר, הרב שלי הצדיק, שם ישמע, מאיפה כבודו? קריאת שמונה? ושתהיה בריא, שם ישמע, שם יאיר לך, בלי עין הרע, למה זה? אחד, שתיכם, בן פורטיוס, שתבח שמו, תנא לא, בן פורטיוס. בן פורטיוס. לא, לא, שריך, שריך, אתה רואה מה? שרי הבית הכנסת היזדים שזכה לזה, תדע לך, אה? אתה רואה מה זה היזדים? היזדים זה אמא נבחר. עכשיו, בוא נראה, מורה ורבותיי היקרים. מחילה, מה כבודו שהשכחתי הרב וזה?
ברוורמן, נכון, אתרוג ברוורמן. מה זה אתרוג ברוורמן? ברוורמן, המקור של האתרוג הזה זה מהריל דיסקין. מהריל דיסקין היה גאון עולם, היה גאון בארץ ישראל. לפני 70-80 שנה, הוא נטע עץ אצל בבית של הבן שלו בפתח תקווה. והעץ הזה היה אתרוג בלתי מורכב. מהעץ הזה, מה עשו? הזינו פרדסים שלמים. שאז זה נקרא, הזינו מהעצים האלה, אתרוגים בלתי מורכבים. לכן, כשאני הולך לקנות אתרוג, ומה שכבודו שאל בתחילת השיעור הרב הצדיק, כבודו השם ישמור לך, מקריאת ספר, מה שכבודו שאל, בזופניק, פה בשטראוס, אם אתה הולך, כשאתה נכנס שמה לקנות, כן, הוא אומר לך, אתרוגי ברוורמן. מה זה עושה לי אתרוגי ברוורמן הללו? זה ידוע שהוא בלתי מורכב. לא, זה לא נכון. אתה משלם עוד יותר מחינם מבחינת האיכות. שהוא לא חסר ולא ניקע, אבל היופי. לא, זה לא קשור מחילה, לא קשור. סתם, מה? זה... מה? יש שקר, כן, יש תעודה. לא, מחילה. הרב חבא, רבי אמנון מחילה. זה... רבי אמנון הצדיק, יש תעודה. ויש... שאתה יודע, שזה אתרוגי... מה זה עושה לאתרוגי ברוורמן הללו? זה מוחזק בלתי מורכב. למה לפעמים זה עולה יקר, כמו שהרב בנימין אומר, זה לא בגלל הבלתי מורכב. בגלל שיש, הוא יפה, ואין בו חורים, ואין בו נקודות, לכן הוא עולה קצת יותר. אבל קודם כל סתם, את רוגי ברוורמן מצד עצמם, הוא מוחזק בלתי מורכב. למה אני אומר את זה רבותיי? שאם אני קונה את רוג הזה, לא, זה את רוג אשכנזי, זה טעות. אין דבר כזה אתרוג אשכנזי. אתרוג אשכנזי זה יכול להיות בדד ובשושנה, בפיתם. אין דבר הזה, לא עושה מלוח ושירים הבאים. כן הרב, מה אומר? השם זה אשכנזי. אבל זה לא אומר שזה פסול לנו ספרדים, זה מה שאני בא לומר. מה זה אתרוג חזון איש? מה, החמינן חס ושלום חס וחלילה, הוא היה חקלאי? חס ושלום חס וחלילה? 70 שנה. הביאו לו אתרוג מהעיר שכם, עיר הקודש שכם. כן, עיר שלנו, שכם. ושם יש אתרוגים בלתי מורכבים. או הביאו לו אתרוג אחד מצפת, שגדל ביער פרה, אתרוג בלתי מורכב. החזון איש ראה שזה בלתי מורכב, הוא ראה ברוח הקודש. שעוד כמה שנים כבר יהיה בעיה מה הוא עשה, הוא שתל עץ בגינה שלו מהאתרוג הזה, שיצמחו אתרוגים בלתי מורכבים. והוא הלך, הוא פנה לעוד שלושה תלמידי חכמים. אחד מהם זה ראש ישיבת פונוביץ. רבי יהודה לב מיכה לבקוביץ', שכר צדיק וקדוש לברכה, הראש ישיבת פונוביץ', ואמר לו, תיטע אצלך בבית, בגינה, עץ מהאתרוג הזה. הראשי ושאל את החזון איש, מדוע? אמר לו, ועכשיו תיטע, והוא נטע. באו פרדסנים ולקחו מהאתרוגים של החזון איש, אתרוגים, ונטעו בזה פרדסים שלמים. פרדסים שלמים. לכן האתרוג, זה נקרא אתרוג חזון איש. מה זה עושה רבי בנימין? מה זה עושה אתרוג חזון איש? שזה מוחזק בלתי מורכב. ברור מוריי ורבותיי? מה? אני לא שומע. מבחינת הכשרות לא. זה יש, מכינה מכבודו, יש שתי דינים בזה. יש קודם כל דין ראשון של הדעת שהאתרוג הוא בלתי מורכב. יש אחר כך עוד דינים. חסר, מנומר, יבש, נקלף, עוד הרבה הרבה דינים, אבל קודם כל הכלל הברזל שהוא בלתי מורכב, אתרוג ברוורמן. את בכוונה אני אומר את השמות של האשכנזים, בכוונה אני אומר, למה? כדי להוכיח שאין את הסוג של אתרוג בלתי מורכב. ורבי זלמן מנדי, הגאון בעל שולחן ערוך הרב, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא היה לוקח את האתרוגים שלו משם, כי שם זה מוחזק שהאתרוגים הללו הם בלתי מורכבים. ושם ראיתי שמה המקור שהאיטלקים מגדלים אתרוגים. ושמה האיטלקים מגדלים אתרוגים? הם מגדלים אתרוגים האיטלקים כדי לעשות מהם מוצרי קוסמטיקה. אז לכן הם עושים את זה בלתי מורכבים, אבל שם המוחזק עם תעודה כמו שצריך, שאתרוגים הללו בלתי מורכבים. אתרוג תימני, סתם באנה, אתה בא היום ולקנות אתרוג, והוא אומר לך, זה אתרוג תימני. אתה שואל אותו, יש לך תעודה?
יש לך, לא, זה אתרוג תימני. סתם אתרוג תימני היום הוא מורכב. אלא אם כן, יש לך תעודה, יש לך הכשר, יש לך ראייה שהאתרוג הזה הוא בלתי מורכב. אבל סתם אתרוג תימני היום הוא מורכב. זה מה ששאלת בהתחלה. הנה, אני אביא לכם פה, מאיפה ראיתי את זה? זה הרב עדס, רגע, מכילה. זה הרב עדס, רמיק מכל יעקב. הוציא ספר כזה, ואתם רואים, ארבעת המינים למאדרין. הוא דן פה על הכל, ואז הוא כותב על ה... ארבעת המינים למאדרין. שאלת החברותה שלך, בסלמה שהוא לומד בזה. עכשיו, פה הוא כותב על האתרוג התימנים, על האתרוג התימני. הנה, הוא כותב, סיפר, הוא כותב ככה, אני אקרא את הלשון שלו. סיפר לי ידיד נפש בעיר נתניה, באדם תימני זקן, שהתפאר בפניו שאת כל עצי האתרוגים התימניים שיש לו, הרכיב אותם במו ידיו ללא עזרתם של אחרים. כך אומר, היהודי הצדיק התימני הזה אומר, את כל העצים שלי, האתרוגים, הרכבתי אותם בלי עזרה. הוא אומר, הוא עשה את זה בתמימות שחבב את המצוות, אבל הוא לא ידע שברגע שהוא הרכיב, מה הוא עשה? הוא פסל את האתרוג. אז לכן, מוריי ורבותיי היקרים, שאדם קונה אתרוג, לפני שהוא פותח את הקופסה ולפני שהוא... קודם כל, התנאי הראשון, התנאי ההכרחי, לעמוד ולדעת בדיוק אם האתרוג הזה מורכב או בלתי מורכב. מה זה אתרוג מרוקאי? מה זה אתרוג מרוקאי? הוא אתרוג עצבני, נכון הרב? מה זה אתרוג מרוקאי? מה, מה הרב? ישקו אותו עם הרב, יפה מאוד. מה זה אתרוג מרוקאי? אתרוג מרוקאי הוא בא ממרוקו. ויש שם שדה שהערבים שומרים שם על האתרוגים הללו שיהיו בלתי מורכבים כדי שהיהודים ישתמשו בהם בסוכות. אם זה בא ממרוקו, הוא אתרוג יקר. מישהו הראה לי שנה שעברה, אביתר, הראה לי שנה שעברה אתרוג מרוקאי שעלה לו 800 שקל, היה ממש יפה. הוא יקר מבחינת היופי שלו, אבל אתרוג מרוקאי שבא ממרוקו, לא בא מישראל, בא ממרוקו, הוא מוחזק שהוא בלתי מורכב. הוא ממש, יש לו ראייה ניצחת שהאתרוג הזה הוא בלתי מורכב. כמובן, אתרוגים של הרב מחפוד בבדץ בית יוסף, הם מוחזקים, הם בלתי מורכבים. אבל רבותיי, כשאדם הולך קונה אתרוגים, יש כל מיני שמות של רבנים, מתרוג בלתי מורכב, בעכשיו רגע, פתוח סגור זה שבוע הבא, לא קשור, לא דיברתי על פתוח סגור עכשיו, היום לא דיברתי על פתוח וסגור בכלל, רבותיי, מכינה, לא, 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 שום דבר, לא דיברתי פתוח וסגור, קודם כל על מה דיברתי היום? על מה דיברתי היום? בלתי מורכב, שהיום אין לנו שום אינדיקציה לדעת אם זה מורכב בלתי מורכב, רק אילולי הכשרות המיודרת וידועה שאני סומך עליה, רחמתי על זה שעה כמעט. עם כל הנושא הזה. מה, מה? עוד שבועיים, יום שלישי, עוד שבועיים, עוד שבועיים. אל תדעיינו אתרוג, אני פתח את כל האתרוגים. מאלף עד אף, מה זה נקב מפולש, מה זה נקב לא מפולש. גם דוגמת, הכל יהיה, יהיה פה כמה אתרוגים, יהיה הכל, יהיה הכל, השם לך. אבל זה חשוב יותר, למה? כי הייתי בשיעור אחד. השנה, למה דיברת על זה הרבה? הייתי בשיעור אחד. ודיברתי על אתרוג מורכב. אחד אומר לי, אני כמה שנים קונה אתרוג, אף פעם לא שמעתי את ההלכה הזאת. והלך שאל את הרבנים יותר גדולים, כאילו מה, יש הבדל לזה? אף פעם לא יודע, הוא לא מודנה לזה בכלל. קונה אתרוג, אף פעם לא חשבתי. לא חשב, זה הסקוט צריך לחדד על הנושא הזה יותר. שאלה שמתברך, כשאדם קונה את האתרוג, שזה בלתי מורכב. טוב, שבוע, עוד שבועיים בלי נדר, אנחנו נביא אתרוגים ונלמד איך פותחים את הקופסה, ומה מסתכלים בכל הדינים הללו. אני אגיד קדיש איתם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא. מה, אתה רוצה להגיד קדיש? אז אני אמשיך.